אבל חברת הכנסת שולי מועלם, יושבת ראש סיעת הבית היהודי, שלום לך. הבית היהודי של כולם, או רק של היהודים האורתודוקסים? לא, הבית היהודי של כולם. אין לכם רפורמים. אין לנו רפורמים. קונסרבטיביים. גם לא. התקדמתי, יש נשים. בואי, אני חושבת שבציונות הדתית היו נשים מאז קום המדינה וגם לפני. זה נכון. צריך גם להגיד בהגינות שהמהפכה הפמיניסטית הגדולה ביותר בשני העשורים האחרונים היא מהפכת לימוד התורה לנשים שאותה מובילה ציונות הדתית. אבל זה כבר ליום אחר. זהו, אני לא רוצה לדבר. הנשים עכשיו, למרות שאת יודעת שזה נושא שאני מאוד אוהבת לדבר עליו, לא נדבר על נשים, נדבר דווקא על הקונסרבטיבים ועל רפורמים. את חושבת שהבית היהודי צריך לפתוח את שעריו גם נציגים של הרפורמים והקונסרבטיבים? אני לא יודעת אם ירצו לבוא, אבל לפחות... תראי, אנחנו מפלגה ציונית דתית. אנחנו לא... והם לא דתיים? הם זרמים ביהדות, אנחנו פותחים את השערים שלנו לכולם. אני חושבת שמדינת ישראל... הם זרם דתי ביהדות? הם זרם ביהדות. לא דתי. אני חושבת שהם הבחירות שלהם ביחס להלכה והמחויבות שלהם להלכה היא מוגדרת אחרת ממה שאני מגדירה. ולכן הם לא יכולים לדון בכפיפה אחת במפלגה... בכלל לא, הם יכולים הכל. ברור לחלוטין שהמציאות במדינת ישראל היא לא מציאות בכלל שמתכתבת עם ה... עם הזרמים האלה במרחב הפוליטי. כן, אני יכולת להגיד לי כן, אני יכולת להגיד לי לא. לא, אני לא רוצה להגיד לא, כי אני לא רוצה לבטל אף אחד שהוא אזרח יהודי במדינת ישראל. אז עוד שאלה אחת בהקשר הזה. ויחד עם זאת, אני חושבת שצריך לזכור רק את הפרופורציות. זאת אומרת, לא בטוח שהפרופורציה מחוץ למדינת ישראל היא הפרופורציה בתוך מדינת ישראל, בטוח שלא. אוקיי, טוב. עכשיו עוד שאלה אחת בהקשר הזה, וזה דווקא בהקשר גם של הבית היהודי. נפתלי בנט היום מכנס כנס חירום, והוא רוצה, אני אגיד זה בצורה קצת בוטה, לרכב על הגל, ובדרך הזאת גם להתבלט מעל נתניהו שעשה סיבוב פרסה, ולהגיד, אני זה שיזמתי את רחבת ישראל, אני זה שרציתי לקדם, עכשיו אני מנסה לתקן את מה שנתניהו והחרדים קלקלו. מנגד, אורי אריאל אומר, אני מוכן לוותר עליהם, לא צריך אותם בכלל, וזה כמובן במילים שלי. איפה את בין שתי העמדות? אני חושבת מציאות היא שיש היום בכותל רחבת ישראל, שאם נרצה או לא נרצה, הקים אותה השר נפתלי בנט בקדנציה הקודמת, בתפקידו כשר ירושלים. נכון, זה לא הפשרה של מנדלבליט. נכון, בפשרה של מנדלבליט, הרחבה הזאת אמורה הייתה להיות משודרגת. אבל גם כל הזעקה שהוקם, שהם אומרים, אין לנו איפה להתפלל, יש איפה להתפלל, יש רחבת ישראל. נכון שמקום הכניסה אליה הוא לא במקום שהפשרה של מנדלבליט הוביל, אמרה, אין ספק שהפשרה... מבחינתי צריך לפתוח לכולם, אני לא חושבת שצריך לבחור, אני חושבת שאת הכותל צריך להשאיר כמקום שמאפשר לכולם להתפלל. הבחירה להגיד, בכותל נהפוך את ההסדרים, ונדיר עכשיו את רגלי רוב מי שבא לכותל, שהם יהודים אורתודוקסים, אני לא חושבת שזה משהו שאנחנו יכולים להיות בו. יכול שביום מן הימים, כשיהיו הרבה מאוד רפורמים וקונסרבטיבים, הרחבה הדרומית תהיה הרבה יותר משמעותית מהרחבה. אני חייבת להגיד לך משפט אחד בעניין הזה, אני לא רואה שהיהדות בארצות הברית, למרות הרפורמים והקונסרבטיבים, משגשגת, אני רואה נסיגה כואבת, שלכולנו יש הרבה עבודה בלעצור אותה. נישואי התערובת בקרב היהדות הרפורמית הם במספרים שהם בלתי ניתנים להכלה, את זה לא אני אומרת, את זה אומרים הם בעצמם, וההבנה, וזאת ההבנה שאני חושבת שצריכה לחלחל אצלנו, הקשר עם מדינת ישראל הוא קריטי במה שיקרה לדור הבא בעולם היהודי, בעיקר בארצות הברית. כן, אבל האחריות כרגע על מה שקורה בכותל היא אחריות של מדינת ישראל. לגמרי, לכן אני חושבת שאין פה ניסיון של בנט לעשות משהו אחר, אלא יש ניסיון של בנט להגיד, חברים, בואו, הצעקה לא מהצד הזה ולא מהצד הזה מוצדקת, יש פה אפשרות לפתור את המשבר הזה, ולא כדאי להלהיט אותו יותר, כי בסוף יש לנו אחריות על העולם היהודי כולו. טוב, אני רוצה שנדבר על חוק הלאום ועל חוק ירושלים. שני חוקים, אחד שראש הממשלה אומר שהוא דוחף, חוק הלאום, וחוק ירושלים זה חוק שלכם, נכון. שקובע שאם ירצו לחולל שינוי ולחלק את ירושלים, יהיה מתחייב שהכנסת תצביע על כך ברוב של 80 חברי נכון. כנסת, והליכוד כרגע, ראש הממשלה עוצר את זה? את יודעת, מה זאת אומרת, מה הסימן השאלה? ברור לחלוטין שאם זה נעצר על ידי שרים או חברי כנסת של הליכוד, זה לא כי הם קמו בבוקר וחלקם הרי חתומים על החוק, ואמרו, רגע, בעצם אנחנו חוזרים בנו. אני חושבת שראש הממשלה הוא זה שעוצר את זה. למה?
לדעתי, כי אולי זה לא מתיישב עם דברים שהוא מנסה לקדם, אולי... הוא רוצה לחלק את ירושלים? לא, אני חושבת שלא, זאת אומרת, ברור, הקמפיין... הוא לא נתניהו יחלק את ירושלים, okay. זה לא קמפיין שלי, זה קמפיין no. שלו, אני מזכירה לכולנו. כן, okay, לא שכחנו. אין שאלה בכלל שראש הממשלה לא רוצה לחלק את ירושלים, אני חושבת שראש הממשלה מנסה לעשות דברים to hold it. לא, זה לא חוק מיותר בכלל, היו פה שני ראשי ממשלה, אך לפניו, שהסכימו לעשות דברים איומים לתפיסתי בירושלים, לתפיסת... רוב חברי הקואליציה פה, לתפיסת חלק מחברי האופוזיציה, ברור לחלוטין... אז אתם מתכוננים ליום פקודה שנתניהו לא יהיה ראש ממשלה, ושהאופוזיציה היא זו שתחבוש את השלטון? לא, אנחנו רוצים להגיד אמירה ברורה. יש פה אפשרות לעשות שני דברים, סור מרע ועשה טוב. בסור, בעשה טוב, אני חושבת שאנחנו כל הזמן אומרים, ירושלים היא בירת הנצח של מדינת ישראל, היא בירת הנצח של העם היהודי. דורות שהתפללו פה ב-2000 שנות גלות, לא התפללו למקומות אחרים. הם נפלאים, הם נהדרים, תל אביב, חיפה, זה סוג של חוק. דקלרטיבי, זה מה שאת אומרת. לא, זה בכלל לא חוק לדקלרטיבי, כי אני שוב מזכירה לך, את היית פה בבית הזה בשנים ההם, לא כמוני שהסתכלה עליו מבחוץ. היו פה שני ראשי ממשלה שהסכימו לחלוקה מופלגת ובלתי נתפסת בירושלים, מבחינתנו הדבר הזה לא יכול לחזור. אם הוא חוזר אל השיח, הוא צריך לחזור באמירה של רוב מוחלט בציבור הישראלי, שמייצגים אותו 80 חברי כנסת. מה שאתה אומר, ירושלים זה ירושלים רבתי? מה? ברור. כולל הכפרים הערבים עד כפר עקב? ירושלים היא ירושלים היא ירושלים. כפר עקב? ירושלים היא כולה. אנחנו לא מדברים עכשיו מה היא כוללת, מה היא לא כוללת. בוודאי שכן. מבחינתנו, אבל אורית, תראי, מה שאת עושה, זה בעצם את מתעלמת ממי שאני, ואת מביאה לי אג'נדה של מישהו אחר. לא. מבחינתי, כל... לא תוקם פה מדינה פלסטינאית. לא תוקם פה מדינה פלסטינאית. מבחינתי הדבר הנכון הוא לקדם החלת ריבונות בשטחי C. לא, זה אני מבינה, אני הולכת איתך דווקא, אז אני אומרת... ירושלים כולה היא ירושלים. אנחנו צריכים... היחס שממשלות ישראל לדורותיהם לכפרים הערבים... זה יחס של ילדים חורגים, כלומר... אני חושבת שחלק ממה שאנחנו מובילים... מחנה פליטים שואפת... וחלק ממה שאנחנו מובילים בכנסת הזאת... המסר הוא, בהזדמנות הראשונה שתהיה לנו, אנחנו נוציא אותם, מה שנקרא, מחוץ לגדר. חלק מהכפרים האלה באמת נמצאים מחוץ לגדר. נכון. אז למה לא להגיד, אוקיי, בואו נגיד ביושר, מהם הגבולות של ירושלים, שאנחנו מסרטטים לעצמנו, אנחנו, הריבון בשטח, כשזה בידינו, אפילו באופן חד, זה נגיד, זאת ירושלים שלא תחולק, ומעבר לזה, זה יהיה נתון למסע ומתן. למה את אומרת לי גם כפר עקב? כי מבחינתי אין מסע ומתן על חלוקה של מקומות אחרים בשטחי C. אז עכשיו הגעתי לירושלים. לכן אמרתי לך, המציאות של דחיקת הכפרים הערביים, או חלק מאזרחי מזרח ירושלים, אל המקום הקשה שבו הם נמצאים היום, מתוקנת בשנים האחרונות, בטח ובטח בכנסת הזאת, בטח ובטח בפעילות שאני מודעת לפעילות שעושה שר החינוך, ביחס למערכת החינוך במזרח ירושלים. יש לנו, כן, זה בדיוק מה שאני רוצה להגיד. יש לנו עוד כל כך הרבה מה ללכת, שכל הדיבור הזה על, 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 על החלוקה של ירושלים, גם אם אני עוזבת רגע את הצד הדקלרטיבי, אלא גם במציאות, התחושה שבה אנחנו אומרים, ירושלים היא לא למסע ומתן, לך, תמונת הראי של מחייבת מה שאת אומרת, אותנו, מחייבת כן, אותנו לפעול. כן, אבל תמונת הראי של מה שאת אומרת, זה כשאומרים ירושלים מאוחדת ובלתי מחולקת לנצח נצחים, היה צריך לראות את זה גם בשטח, זה לא קרה 50 שנה. אני מסכימה איתך שזה לא קרה הרבה שנים, אני חושבת שבשנים האחרונות זה חלחל חזק, מוביל את זה בחוזקה ראש עיריית ירושלים, מוביל את זה שר לביטחון פנים בפעילות שלו, של המשטרה, את יודעת, אפילו במקום הכי בסיסי, אולי במקום שבהגדרתו, אם אנחנו כבר בעניין הכותל, והטעויות שאני שומעת פה מאנשים, הכותל הוא שריד בית מקדשנו, צריך להזכיר, הוא חומת תמך, הוא מקום דרמטי וחשוב, חלילה, שאני אגיד משהו אחר, אבל כל השיח הזה על ירושלים, כן או לא, הוא משתקף מיד בהתנהלות ביחס להר הבית, ומבחינתנו אין שיח בכלל על המקום איך, הזה. איך זה הפך להיות עניין פוליטי, הדבר הזה שהוא מובן מאליו, כפי שאת אומרת, בתוך הקואליציה, והפערים האידיאולוגיים בסך הכל הם לא גדולים, אז איך זה שנפתלי בנט יוזם, ראש הממשלה בנימין נתניהו בולם? כי אני, תראי, יש לנו גם הסכמות גדולות מאוד עם ראש הממשלה, והערכה גדולה לעשייה שלו, ויש לנו גם חוסר הסכמה מהותי בינינו לבין ראש הממשלה בשאלת הפתרון. אני חושבת שברור לחלוטין
הדרישה שלנו מראש הממשלה היא להוריד את, את פתרון שתי המדינות. לדעתי בציבור הישראלי זה ירד. אני שמחה שגם בממשל האמריקאי הנוכחי זה כבר פחות נמצא, אני עוד לא בטוחה שזה ירד לגמרי, לכן אני, את יודעת, אני אומרת דברים בזהירות כדי לא להצטרך אחר כך לאכול את כובעי באמת. אז בואי נדבר על חוק הלאום. זה החוק שראש הממשלה אמר שהוא רוצה לקדם אותו עד סוף, אתם תתמכו למרות שהוא בולם לכם את חוק ירושלים? אני חושבת שיש פה איזה חוסר הבנה. חוק הלאום הוא אירוע דרמטי. מדינת ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי. זה לא קשור. לא שאלתי על החוק ולא שאלתי על תפיסת העולם. לא, אני לא חושבת שזה קשור. לא. אני חושבת שאמרנו מפורשות, חוק הלאום הוא חוק אסטרטגי במדינת ישראל. צריך לקדם אותו בתוך ועדת חוקה, זאת האמירה הברורה שלנו. אז מה תעשו עם חוק ירושלים? אני חוזרת לחוק ירושלים. אנחנו נדחוף אותו בכל הכוח. בסוף אנחנו בתוך מרחב פוליטי, ברור לחלוטין שכל הקואליציה עומדת מאחורי חוק ירושלים. איפה הוא עומד עכשיו? הוא עומד בזה שהוא קיבל פי וקיבל פטור מחובת הנחה בוועדה, בוועדת הכנסת שעומד בראשה חבר הכנסת יואב קיש, אני מזכירה, הוא לגמרי מהליכוד, גם במקומות שיש בינינו חוסר הסכמה, הם בעיקר מקומות של הסכמה, זאת פעילות משותפת, אני חושבת שהאמירה בממשלה הזאת היא ברורה, זאת ממשלה לאומית, זאת ממשלה ציונית, לשם זה נבחרנו ואת זה אנחנו מקדמים בכל הכוח ביחד. חברת הכנסת שולי מועלם, תודה רבה לך.